זמן כנסת, שלום לכם, תודה שהצטרפתם אלינו, אנחנו כאן עד השעה 5:30 כבכל יום, שלום ליונתן דובוב. אהלן, אהלן. מה נשמע? כולם, בסדר גמור. נגיד מה יהיה היום בתוכנית, קודם כל נדבר כמובן על כל מה שקורה בחברה החרדית, מאוד חשוב, נעסוק בזה. ומזעזע. נדבר על התוכניות הכלכליות, הציגו אתמול ראש הממשלה, הציג לגדעון סער יש תוכנית כלכלית, ויש לנו גם, גם בגץ בעניין הצוללות שהוגש היום, גם מחאה מאוד גדולה, נסעתי בדרך לירושלים, ראיתי את הצוללות. גם מה נתקל בפקק הזה? לא, היה רכבים של צוללות, חוזרים מירושלים, ויש לנו פינה חדשה, נשיק אותה היום, פינת הקמפיינים, נתחיל לנתח קמפיינים פוליטיים, יהיה מאוד מעניין, יקי אדמקר, וואלה ניוז, שלום, שלום. שלום. מה נשמע? בסדר, מעולה, סטנדרטי פלוס. סטנדרטי פלוס זה כאילו כל מה שאתה יכול להגיד, זה הכי מרים שלך. כל אחד והסטנדרטי שלו, עניין יחסי, ברוך השם, טפו טפו, אין תלונות. נגיד, מרב מיכאלי זה יום פגז. כן, מרב מיכאלי עשה שיחקה. הביאה בעבודה. והציעה גם לאופר שלך לרוץ בפריימריז של העבודה עכשיו. אתם, תקשיבו, אתם יכולים לצחוק, כן? אבל בסוף, עם כל המחלוקות שיכול להיות לאדם חרדי מרב מיכאלי, בעניין ערכי המשפחה ודברים שהיא עלתה במשך שנים, בסוף אתה לא יכול שלא לבוא ולומר, גם אם אתה חולק עליה פוליטית, שהייתה כאן אישה שהתעקשה על הדרך שלה, התעקשה על המהות, ולקחה מפלגה ועומדת כרגע בראשה, גם אם היא מפלגה שלא עוברת את אחוז החסימה. יש כאן איזשהו משהו... אני הולכת איתך בהכל. רגע, שנייה, יש כאן איזשהו משהו בפוליטיקה של, של היום, שאנחנו לא רואים את זה בדרך כלל, שמרב מיכאלי הביאה מהעבר. לא, אני הולכת איתך עם זה, היא נאבקה בבגץ, היא ניצחה בבגץ, היא ניצחה בעירור לעליון, והיא זכתה בפריימריז. יש משהו מבאס במפלגה שכולם רצו... אתה יודע, אנחנו זוכרים שרק לפני שבועיים, שלושה, אמיר פרץ חיזר על הפתחים של כולם, אמר, קחו את המפלגה, ואף אחד לא רצה. אז יש משהו חמוץ, אבל פרגנת לה על המאבק שלה. בסדר, אמיר פרץ עשה מסלול אחר ממה שעשתה מרב מיכאלי. אמיר פרץ נכנס לממשלה של נתניהו. לא אומר שמבחינתו זה לא היה המהלך הנכון לעשות, אבל אין לו את הקרדיט הציבורי מהמפלגה, מה-DNA של הבוחרים שלו, הבוחרים שמזוהים ממפלגת העבודה, לבוא ולעשות כל מהלך נוסף. אז ברור שהוא כמו איזה אני בפתח, רצה עכשיו שכל אחד יבוא ויאסוף אותו איתו באוטובוס. טוב, תקשיבו, רצינו לפתוח עם משהו אחר, אבל לפני 5 דקות העלו בטוויטר הרשמי של הליכוד סרטון שאני... יש עוד מצב שזה יימחק, כאילו אני חושבת שזה פייק, סרטון תחת הכותרת לכו להתחסן, שימו לב לסרטון. בעוד שבוע בבית שהם יקללו את יערה זרד על זה שהמדינה הזאת לא יוצאת להם מהראש עכשיו שבועיים. אבל זה הקמפיין הרשמי של הליכוד, אין סיכוי. לא, תקשיבו, אני לא צוחקת, אבל באמת, זה עלה בעמוד הרשמי של הטוויטר של הליכוד, תחת הכותרת לכו להתחסן עם דגל ישראל. זה מה שישכנע אנשים ללכת להתחסן, אני לא יודע. חבר'ה, די, יאללה, כאילו שחררו. זה לא פשלה? זה אמיתי? לא, אני חושב שלא הכל צריך להיות חרציני, ובתקופה קשה שעם ישראל תקוע בבתים. יפה, אז שפו לדיגיטל של הליכוד. צריך קצת... שפו לדיגיטל. הומור, לא צריכים כל היום לצעוק בכנסת ובקמפיינים וכל זה. קצת הומור. תקשיב, אני רוצה לקחת אותך לעניין, כל העולם של החרדים, אני לא רוצה לדבר איתך על הלימוד וכולי. אוקיי, בסדר, הבנו, יודעים הכל, מדברים הרבה, יש לנו את זה בהמשך השידור, נדבר. אני מדבר מבחינה פוליטית. כי, תראה, אני לא מאוד מאמינה לסקרים, אבל אנחנו רואים ככה, בוא נגיד, מגמות התחזקות והיחלשות. ולפיד מתחזק, שס, אתמול, לפחות, שוב, לוקחת בירבון מוגבלת את הסקרים, אבל נחלש, שס נחלש, נחלשת בסקרים, יהדות אותו רק ככה, ככה. בסופו של דבר, כל מה שאנחנו רואים היום, הלימוד והתקשורת שמפמפמת את זה, ורוב הציבור החרדי שקולו לא נשמע, בסוף זה מאוד מסייע למפלגות שהן אנטי-חרדים. אתה מסכים איתי, לפיד, ליברמן? א', חד משמעית, אבל אני חושב שנקודת הפתיחה צריכה להיות קודם כל, שגם היום, לפי כל הסקרים, לא לפי חלק מהסקרים, לבנימין נתניהו אין עדיין את ה-61 להרכיב ממשלה, שהיא ממשלת ימין חרדים, גם אם בנט מגיע איתו. זה נקודת הפתיחה. כלומר, כל אלה שבאים ואומרים, החרדים יגרמו לכך שלא תהיה כאן ממשלת ימין, זו הסיטואציה הנוכחית. עכשיו, אם תשואלת אותי, קודם כל, הסקר הזה אתמול שפורסם בערוץ 13, שנתן לשס 6 מנדטים, זה הזיה. כי אם יש מפלגה שאמורה להיפגע יותר
כתוצאה מהאירועים האלה שאנחנו יודעים להם בימים האחרונים, זה יהדות התורה. זה יהדות התורה שיותר מגנה ויותר קשה לה לגנות, מגנה מלשון מגן, כן? אבל יותר קשה לה לגנות את האירועים האלה, למרות שראינו ביום חמישי גינויים מכל עבר. אבל בכלל, כל הדינמיקה מצד אני לא יודעת שהוא, בגלל האמורות שהוא יעבור משס לליכוד. אז פה חשוב להגיד נקודה. לא, אבל אולי אחוז ההצבעה יחלש. הבוחרים החרדים, בסוף בוחרים לא בגלל גפני ולא בגלל דרי ולא בגלל נציג כזה אחר או במפלגה. הם בוחרים בגלל שיש רבנים שאומרים, תבחרו ביהדות התורה ושס, וזה הציווי. יש עניין של ועשית ככל אשר יוכה, והם מצביעים בגלל זה. הכוח שלהם נכנס, נכון, יקי? כן, גם החבר'ה החרדים, ששס? החרדים בשס. יש, נכון שיש לשס עוד 2-3 מנדטים מסורתיים שלא קשורים לעניין הזה, אבל החרדים בשס... צריך להגיד, כן. ככה בהערת ביניים אני אומרת, החרדים, אגב, גם החברה הערבית, מעולם בסקרים אין דיוק בעניין שלהם, הם לא, אי אפשר, הסקרים לא מצליחים לדייק אותם. אבל זה מנת אחד לפה ומנת אחד לשם, זה לא שיש כאלה שהם הפתעות מהסקרים. לא, בכל מערכת בחירות כמעט אני זוכרת את שס בסקרים על 6-7. אבל אני רוצה לומר משהו, מעבר לזה, אני חושב שאם הדינמיקה של הימים האחרונים תימשך גם הלאה, ואני לא מאמין, כי אנחנו נצא בקרוב מסגר ומוסדות החינוך ייפתחו והשקט יחזור לחובות, אבל אם הדינמיקה תימשך כפי שהיא עכשיו, הרי שהנתונים האלה שנתניהו רואה עכשיו, של 57-58 מנדטים לגוש ימין חרדים, זה בהחלט יכול להיות חלום מבחינתו. בוא נדבר על מה שקורה, אתה יודע, אני כאילו רוצה לקחת לך לשמאל, אבל מצד שני גם אמירות מאוד מוזרות של אלקין, שאומר אנחנו, הוא אומר אצלי לפחות היום בריאיון, אנחנו נקים ממשלה עם כל, אתה יודע, עם כל מי ששתף פעולה, במילים אחרות הוא אומר, נלך עם... נלך עם מי שיש להקים את הממשלה הרחבה, הוא אמר, ממשלה רחבה. הוא כל הזמן לוקח את זה לנתניהו, אבל כששואלים אותם, גדעון סער, מה יעשה? נקים ממשלה רחבה. אז מה, אנחנו ממש רואים פה מצב ש... גדעון סער כאילו באופן מוחלט במחנה רק לא ביבי, כי אין פה בכלל... חד משמעית, אני חושב ש... מבחינתך אין פה בכלל שאלה? אני לא חושב שיש שאלה, הרי כל עצם הקמת המפלגה של גדעון סער הייתה כדי להביא לסיום שלטונו של בנימין נתניהו. זה מה שהם אומרים. הוא גם אומר את זה... דבר איתי על מאחורי המילים. אבל אני אגיד לך משהו, תראי, זה מזכיר לי את מה שחולדאי אמר בשבוע האחרון, כששאלו אותו מה אתה חושב על בנט, אז הוא אמר, זה ימין קיצוני מסוכן. ואז אמרו לו, רגע, אבל אתה תשב איתו בקואליציה? הוא אמר, כן, חד משמעית. אבל זה ימין, זאת אומרת, יש כאן איזשהו אבסורד. הוא אמר, אנחנו נשב גם עם הימין, אתמול ב-13, צריך להגיד, הוא אמר את זה, אנחנו נשב... והציבור לא מטומטם, כי רואים את המגמה של חולדאי, למשל, שהתחיל עם מפלגה עם 8 מנדטים, וכרגע מדשדש ומגרד את אחוז החסימה, ורואים את גדעון סער, שבסקר הראשון היה על 19 מנדטים, וכרגע נמצא סביב ה-14-13 מנדטים. זאת אומרת, כשאתה בא לציבור ואתה מוכר לו רק דבר אחד, אני רק רוצה להוריד את נתניהו מהשלטון, אין לי מה להציע. אבל כחול לבן יצאו להשיג עם זה כמעט 30 מנדטים. אני אגיד לך משהו. קודם כל, יכול מאוד להיות שהציבור נמצא בנקודת זמן, אחרי השנה האחרונה, שהוא כבר לא קונה את זה. לא קונה פוליטיקאים שאומרים, אנחנו תחת נתניהו לא נשב, כי הנה אמיר פרץ גילח את השפם שלו, ובני גנץ נשבע באלף שבועות שהוא לא ייכנס לממשלת נתניהו. ומי אמר שגדעון סער לא יעשה את זה? אז לאן המנדטים האלה הולכים אבל? אתה מבין? זאת אומרת, אתה אומר שהחולדאי ירד, ושגדעון סער יורד. קודם כל, אתה רואה את ההתחזקות של לפיד מצד אחד, ואת ההתחזקות של נתניהו מצד שני. נתניהו מגיע בסקרים בשבוע האחרון בין 30-32 מנדטים, אני מעריך שזה יסתיים על 34-35 לליכוד. זה יספיק לו 61 אז. והטרגדיה אולי הגדולה ביותר של הבחירות, אם יורשה לי לאמר, לפחות מהמגמות שאנחנו רואים עכשיו, זה יהיה נפתלי בנט, שהתחיל עם 22 מנדטים בסיוע של משבר הקורונה, וכרגע כבר נע סביב 10 מנדטים, 11 מנדטים, יגיע גם למספר חד ספרתי, ובסיטואציה כזו לא בטוח בכלל שכאילו תהיה לו את היכולת לבוא ולהגיד לנתניהו, אני בממשלה שלך לא יושב, אבל שאלה, לא יודע. יכול להיות שהוא ישקיף על אחוז החסימה מלמטה? אני לא מאמין שהוא יגיע זה כבר קרה, בצלאל עבר, הוא לא. אבל היה מציאות פוליטית אחרת לגמרי. אני לא בטוחה. מבחינת הכעס של הציונות הדתית, מבחינת כל הניסיון הזה, אנחנו נמצאים במקום אחר לדעתי גם מבחינת... אגב, מי שצריך לחשוש אולי זה מפלגת הציונות הדתית של בצלאל סמוטריץ', הפעם. אגב, אני לא שולל עדיין את האפשרות שסמוטריץ' יחזור לחיקו של בנט.
לחלוטין. אני איתך בעניין הזה. כן? אם בן גביר יכול ללכת, סמוטריץ'? לדעתי הוא יכול ללכת, הוא לא רוצה ללכת עם בן גביר מסיבה מאוד פשוטה, כי סמוטריץ' יודע שכרגע מערכת הבחירות הנוכחית זו הזדמנות חייו למצב את עצמו כמנהיג של הציונות הדתית. הוא לא ילך, גם ככה מציירים אותו, והוא ניסה לברוח מזה במשך שנים, מהתדמית הקיצונית, הלא ליברלית הזו. והוא לא ילך עכשיו למקום של איחוד עם בן גביר אם הוא יכול לחמוק מזה. לכן, גם אם זה יקרה, זה יקרה ממש ביממה האחרונה, ברגע האחרון, ומתוך חוסר ברירה. סוג של בלוק טכני? גם לא. תשמע, הציבור היום לא קונה איחודים של טכני, לא טכני. בסוף כשאתה מתאחד ורץ ברשימה אחת, זאת תהיה עילה לקמפיין מצד כל מי שנמצא אולי קצת בימין היותר ליברלי, פחות דתי, ארטקו. וסמוטריץ' יודע שהוא לא רוצה לעשות את זה, כי מה שמחתימים אותך בפעם הראשונה, הולך איתך כל הדרך. חברים, בואו נראה קטע של פרופסור שרון אלרועי פרייס, היום בוועדה בכנסת, היא אומרת דברים מעניינים, בואו נראה. שיעור שנכנסים מחול וריאנטים, במקרה הזה זה וריאנט שככל הנראה החיסון יעבוד עליו היטב, אבל מאוד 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 מדבק. אנחנו רואים התפשטות מאוד מהירה. יש נתונים כמה... זה התפשט, אמרת שזה התפשט. לפחות 50% מהדגימות הם ככל הנראה של הווריאנט האנגלי, בעיקר באוכלוסייה החרדית. חזרנו מימי המנדט הבריטי. מה זה חזר אלינו המנדט? חבל הזמן. בעיקר איפה? זה התחיל במגזר החרדי, זה עבר למגזר הכללי, אני חייבת להגיד שאני מאוד מודאגת ממה יהיה במגזר הערבי. מה אתם עושים באנגליה, תגיד? מה אתם עושים בבריטניה? אני לא מסכים למה שהיא אמרה, זאת אומרת, אני מסכים שזה הגיע... גם המגזר החרדי, אבל להגיד ש... לא! הרי אתם לא יודעים מי הביא את זה באיזשהו... אין את המידע שכל הנדבקים שהגיעו מחוץ לארץ. לא, אני לא אומרת מי הביא. לא, זה היה משתמע. אז לא צריך להשתמע. אני אומרת שאנחנו בדקנו המקור... זה התחיל, אמרת, וזה הדגרה לא נכונה. המקום... הדגימות הראשונות, שבהן נמצא הווריאנט האנגלי, היו במגזר החרדי, ברובם באנשים שחזרו מאנגליה ומגעיהם, ובהמשך זה כבר נמצא במגזר הכללי בשכיחות של 40-50%, יש אפילו שטוענים יותר. אני חייבת להגיד שכנראה במגזר הערבי זה עדיין לא נפוץ, ואם זה ככה, זה אומר שעוד העלייה בתחלואה במגזר הערבי לפנינו, וזה מאוד מדאיג. אומרת שרון אלרועי פרייס, לפחות 50% מהווריאנטים שנבדקים, זה הווריאנט האנגלי, כלומר, בדיקות הקורונה זה הווריאנט האנגלי. נתניהו, אני מסתכלת רק בחינה פוליטית קרה, כלומר, ממש פוליטיקה, נתניהו ממש הסתבך לו הסיפור הזה, כלומר, הוא היה צריך להיות היום במקום אחר לגמרי, מבחינה פוליטית, מבחינת הקמפיין. חד משמעית, תראי, אני חושב שכולם יסכימו שהסיפור של נדבג, העובדה שמדינת ישראל לא שמה... איזה שהם חסמים בשערי נדבג, לא לסגור את השמיים לחלוטין. זה יכול היה להיות בדיקות קורונה, וזה יכול להיות לצורך העניין בידוד שיותר נאכף על ידי הרשויות המוסמכות. זה מחדל, אוקיי? אנשים וגם גורמים פוליטיים כמו בנט ושקד וגדעון סער ויריביו של נתניהו במקרה הזה, צעקו את זה בזמן אמת. כן. אוקיי? עכשיו נתניהו החליט, וטוב מאוחר מאשר אף פעם לא, לסגור את השמיים לחלוטין. אומרת אלרועי פרייס היום, שלצורך העניין 6 ימים, המועד שנקבע בממשלה, זה לא יהיה מועד מספיק כדי להשתלט על כל העסק, יצטרכו חודש. עכשיו, את שואלת אותי, הנגיף הזה כל כך מטעתע, למישהו בכלל הייתה איזושהי מחשבה שבמשך שנה שלמה מדינת ישראל תהיה בתוך הסיטואציה שבה אנחנו נמצאים? ודאי שלא. אם היה אפשר להתנהל אחרת בסיפור של נדבג ופתיחת וסגירת השמיים, ודאי שכן, וחבל שזה לא נעשה. וזה יפגע גם פוליטית בנתניהו, זאת אומרת, החיסון הרי אבל מתאים לרוב המוטציות האלה. חד משמעית, נתניהו, כשהביא את ההסכם עם פייזר על מעצמה של חיסונים לתוך ישראל, שזה אגב דבר מבורך שאולי קצת שכחנו ממנו עם כל המוטציות האלה, הוא בסוף בא ואמר דבר מאוד פשוט, מדינת ישראל תצא מכל הבלגן בתחילת חודש מרץ, באמצע חודש מרץ. עכשיו זה לא בטוח שזה יקרה. הקמפיין... למה? אתה חושב שעד מרץ, הרי החיסון מתאים לרוב המוטציות, בסדר? זאת אומרת, לא ראיתם מוטציה שהחיסון לא מתאים לה. אז למה שבעצם זה לא... כי בסוף, תראה, אני לא מומחה בריאות גדול מאוד, אבל בסוף ההיגיון אומר שיש איזושהי תחרות בין התחלואה לבין החיסונים, ובשלב מסוים, עם קצב החיסונים הגבוה, החיסונים צריכים לעקוף את התחלואה ולצמצם אותה... יקי, אני מעריכה שברגע שיותר ויותר אנשים יתחסנו חיסון שני,
בשבילנו היום להגיד לנו, תהיו המשפחה המורחבת שלכם, זה עדיין לא... אתה לא מרגיש את זה. ברגע שתרגיש את זה, אנחנו נראה את המנדטים של נתניהו מזנקים. אין מה לעשות, הקורונה התערבבה פה עם הפוליטיקה. השאלה אם יהיה מספיק זמן מהרגע שזה יקרה, עד ליום בדיוק. עכשיו, אני חייבת... אנחנו חייבים לסיים... מוסנים, ושתי מיליון כולל מי שיהיה. אני חייבת, אנחנו חייבים לסיים, אבל מילה על התוכנית הכלכלית, ואנחנו נעסוק בזה בהמשך, גם על מנדלבליט וההתערבות שלו, וגם נצלול לתוכנית הכלכלית, אבל אני חייבת בעניין הזה מבחינה פוליטית, כי התחילו, הנה עוד פעם הרעשים, זה בחירות, זה... סליחה שאני אומר, אבל אני לא מבין ממה ההתלהבות, כן? כל מפלגה וכל יושב ראש מפלגה מציג במהלך בחירות תוכניות שבדרך כלל נכתבות על הקרח, אוקיי? ולא נשאר מהן כמעט זכר לאחר יום הבחירות. אז בסדר, הסיבה היחידה שהתוכנית הזו זכתה לסיקור ולכך שאנחנו מדברים עליה, זה מנדלבליט. בגלל ההתנגדות של היועץ המשפטי לממשלה. יופי, טוב שיש מנדלבליט שמתנגד. שוב פעם שיש יועץ משפטי, בשירות קמפיין הליכוד. אז יכולים את הוויכוח אגב, למה לא... הוא בשירות מפלגת המשפטנים והיועמשייה והפרקליטות, אבל... גם האשימו אותם שלא סגרו בגללם את נתב"ג, זוכרים שבוע שעבר היה דיון שלם רק למה נתב"ג לא נסגר עד עכשיו, מסתבר שגם היועמ"ש אחראי על זה. טוב, דיברנו על זה, מה עכשיו, יונתן? אתה עכשיו מעלה לי את זה. אתה יודע מה אני חושבת על זה הרי? אני אמר פה איזר שי בשידור שהיועמ"ש זה עלה בפניו במשך שבועות והם ערבבו. מסתבר שהוא אכל... הוא לא אמר ערבבו, זה מילה שלי, שלא יגיד לי איזר שי שזה... יקי אדם כאלה... יש אפשר לשים לסיום את הדרבוקה עוד פעם? סתם כדי שנצחק. חבר'ה, יש... לא, סתם, אני צוחק, שלא ישימו אתכם בתעפולה בסוף, כן? לא, מה... תשמע, זה הולך ללוות אותנו עוד הרבה. יקי אדם כאלה, וואלה ניוס, תודה רבה רבה שהגעת אלינו לאולפן. פרסומות, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים, אנחנו רוצים לדבר על האירועים אתמול בבני ברק. שי מלכה, סמנכ"ל ודובר חברת האוטובוסים אפיקים, שלום. שלום. ומצטרף אלינו גם הקב"ט שהיה במקום, יגאל לחמן, קצין ביטחון ארצי של חברת אפיקים. שלום לכם חברים. יגאל, אולי נתחיל איתך, תתאר לנו מה ראית אתמול, היית שם עד לשריפת האוטובוס, שאנחנו רואים את התמונות כרגע על המרקע. תספר לנו מה ראית שם. קודם כל קיבלתי טלפון בשעה 12 בלילה שתוקפים נהג. בדרך כלל באירועים האלו אני תמיד יוצא למקום, בדרך כלל לכל האירועים. יצאתי לכיוון בני ברק, בינתיים הייתי בקשר גם עם הנהג שהוא פונה על ידי מד"א, והגעתי למקום. בדרך גם קיבלתי מנסים לאוטובוס, מנסים להדליק משהו באוטובוס, יותר נכון. וכשהתחלתי, התקשרתי ישר לכיווי, והמשכתי לכיוון בני ברק, הגעתי לבני ברק, הגעתי לאוטובוס, האוטובוס כבר היה בלהבות, וזו התמונה שקיבלתי במקום. יגאל, אני ממשיכה איתך עוד שאלה. היה שם מניין עם כיבוי אש שלא הגיע במשך זמן רב, נכון? אני שמעתי דיווח כזה? כן, כן. כי כשהתקשרתי בפעם הראשונה ושאלתי אותם, הם אמרו שהם מכירים את האירוע, ידוע להם. כשהגעתי למקום, חשבתי שהם כבר במקום, אבל לצערי לא היה אף אחד. והתקשרתי בפעם השנייה לבדות מה הסיבה, כי בסך הכל... האוטובוס עמד, אני מעריך, 100-150 מטר מהתחנת כיבוי. כן. רגע, אתה רוצה להגיד שאתה קבעת, הגעת לפני מקבי האש, נמצאים 100 מטר משם? תחנת הכיבוי בסוף הרחוב. כן, בסוף הרחוב שם של השומר. כן, כן. זה מטורף, יגאל. איך זה קורה? לשאלות האלו אני בטוח לא מוסמך לענות. טוב, מעניין. שי מנקה, דובר וסמנכ"ל אפיקים. כן, קודם כל, אולי, אתה יודע מה, אני אתחיל בלדרוש בשלומו של נהג האוטובוס. אז נהג האוטובוס באמת חווה אירוע לא פשוט אתמול בלילה, ומרגיש שחייו ניתנו לו בחזרה. הוא בסדר, הוא מתאושש, הוא גם נפצע קצת, פונה לבית החולים, טופל ושוחרר.
אבל יותר מכל אני חושב שהאלם שאחז בו עוד עדיין ניכר בו. מה הוא מספר? מה יראה שם? כלומר... אז מה שקרה שבבית ביצוע קו 350 מבני ברק, מבני ברק לאשדוד, צריך לזכור שמוקדם הערב, האירוע קרה כמו שאיגל באמת סיפר, בערך ב-12 בלילה, אבל מוקדם יותר הערב למעשה משרד התחבורה הסיט את מסלולי הקווים כך שלא ייכנסו לתוך העיר בני ברק בעקבות המחאות והסיכון שהמשטרה ומשרד התחבורה סברו שעלול להתרחש. הנהג לצערנו טעה, ולמעשה בניגוד להנחיות של משרד התחבורה, או בעצם מתווה של המסלול החדש שאושר, הוא המשיך במסלול הקו הרגיל, הגיע לרחוב קנמן, ושם בעצם התגודדו, חסמו את הכביש והתגודדו זרועות רבות של, של צעירים, שתחילה זרקו עידו אבנים לאוטו, על האוטובוס, ניפצו שמשות. היה איזה דין ודברים ביניהם? היה מה? כלומר, מה, עומדים על הכביש, זורקים אבנים? זה כן, בעיקר זה מה שהיה, עד, עד שהוא פתח את הדלת וניסה, וניסה להרגיע אותם, ניסה לדבר איתם, אבל בעצם משכו אותו החוצה. בנוסף לנהג היו עוד 5 נוסעים באוטובוס, גם אותם הם שלפו החוצה, ואחרי כמה דקות למעשה הציטו את האוטובוס. יש דרך ארוכה מלהיכנס בטעות לאיזושהי הפגנה ומשם לחריפת אוטובוס. אבל תגיד, אני באמת חייבת להבין, איך נשרף האוטובוס? לא, אתה יודע, בקבוק תבירה, אני מעניין אותי, בקבוק תבירה, מה היה הסיפור שם? זה מאוד מעניין. אז חושבים, זה דבר דליק. אלף הנושא הזה עדיין בבדיקה, אנחנו לא ממש יודעים, אבל מסרטונים שנשלחו אליי כבר אתמול בלילה, בסמוך לאירוע, או ongoing של האירוע, הצלחנו לזהות אנשים שנכנסו לתוך האוטובוס באזור המושב האחורי, ושם הם כנראה שפכו על הספסלים איזשהו חומר דליק והציתו את האוטובוס. ומשם זה התפתח למה שאפשר לראות בתמונות שלפנינו. יש הפקת לקחים כלשהי שאפיקים הולכת לעשות בעקבות השריפת האוטובוס? אולי לא להכניס קווים יותר לשכונות החרדיות? לא, אנחנו בסוף תכלית קיומנו זה לשרת, זה לשרת נוסעים ולהסיע את הלקוחות שלנו שנוסעים, רק על מנת לסבר את האוזן, כ-60 מיליון נוסעים בשנה או נסיעות נוסע בשנה, כפי שנהוג במושגי תחבורה ציבורית. אנחנו משתדלים לעשות את זה בצורה הטובה ביותר, ולשם אנחנו חותרים. אין לנו שום כוונה להסיט את הקווים, מה גם שמבחינת הרגולציה אנחנו לא מוסמכים לעשות את זה. אנחנו חשבנו אתמול לפנות בוקר, פנינו למשרד התחבורה לאור חומרת האירוע, אין ספק שמדובר פה בפיק, תכף אם תרשו לי, אני אוכל להרחיב על השנה האחרונה מבחינת הלימוד כלפי נהגים. לא, אנחנו ממש לקראת סיום, אז אם אתה יכול לסכם לנו במשפט ואנחנו נתקדם. אז אנחנו פנינו למשרד התחבורה בבקשה שיערכו הערכת מצב מוקדם בבוקר, ובאמת משרד התחבורה נאתר לבקשה שלנו, ונערכו מספר הערכות מצב עד עתה. יש בהלכם, פריסת הקווים נפרסה מחדש אל מחוץ לעיר, הוחזרה, הוצאה שוב, ועכשיו הוחזרה, ועכשיו הוחזרה חזרה, אבל אנחנו מקווים שהנושא ייפטר ויוכל להיות מוכן. שי מלכה, דובר, משפט, כן, יגאל, משפט ממש, כן. בכניסה, כשהאנשים האלו נכנסו לאוטובוס, קודם כל הם התחילו לנטרל מצלמות שקיימים אצלנו באוטובוסים. אני רק רוצה להודיע, אולי במקרה הם שומעים אותנו, שמצלמה אחת הם לא הצליחו לבטל, ויש לנו את כל התמונות שהעברתי את זה על הבוקר למשטרה. את כל האנשים שעשו אותה, כן.
וואו. אני מקווה שהמשטרה תטפל בהם כמו שצריך, כמו שמטפלת. מעניין. כן, אוקיי. חשוב לציין שבשיחת, בהערכת מצב שקיימנו לפני כמה שעות עם ממלא מקום מפקד המרחב, מרחב דן במשטרה, אז הוא באמת עדכן שמתוך 7 חשודים פוטנציאליים שהמשטרה זיהתה, כנראה גם על בסיס החומרים שאנחנו העברנו אליהם, כבר נעצרו 4 מתוך 7 שמעורבים, okay. שמעורבים בהצתה. ונקווה שימוצא הדין באמת, באמת עם הדבר, האירוע הזה. שי מייקל, דובר וסמנכ"ל אפיקים, ויגאל אחמן, קצין ביטחון ארצי של חברת אפיקים. חברים, תודה לכם, תודה על העדכונים האלה. ותשמרו עליכם ועל הצוותים בחוץ. יעקב וידר מצטרף אלינו, חבר מועצת העיר ויושב ראש צפיית הליכוד בבני ברק. בבני ברק. כן, יעקב, מה נשמע? שלום, יערה. ספר לנו ככה... בסדר, עד כמה שאפשר לומר במסגרת הקורונה. כן, אבל רחובות בוערים תרתי משמע. אז צריכים, קודם כל, צריך לומר את זה, ואני גם אומר את זה בבמה החשובה שלכם. כן. רוב תושבי בני ברק מקפידים ושומרים אחר ההנחיות, וזה לא פשוט. נכון. לא פשוט, בעיר כל כך צפופה, עם בתים צפופים, עם הרבה מאוד ילדים, רובם מקפידים, בוודאי שמתנגדים לאלימות. בני ברק היא אחת מהערים המקבלות פנים ביותר במדינת ישראל, ורובם מתנגדים לאלימות הזו, אבל יש קומץ קיצוני, אלים מאוד יערה, כן. שבמשך הרבה מאוד שנים לא טיפלו בנושא הזה. אני עזמתי דיונים גם בכנסת בנושא הזה, שתקפו חיילים חרדים, סטודנטים חרדים, רבנים חרדים, תקפו אז, המשטרה, אלי מעין, אמרה בסדר, חרדי מכה חרדי, לא מעניין אותנו, ישבנו עם הפיקוד הכי בכיר של המשטרה, לא עשו בזה טיפול, הנה עכשיו שזה הגיע לפתחה של המשטרה, נכנסים עם מסוקים, עם רימוני אלם, נותנים ענישה קולקטיבית על כל תושבי בני ברק, וזו לא הדרך. מה שצריך לקטוע זה לטפל נקודתית באותם גורמים קיצוניים שפוגעים קודם כל בתושבי בני ברק. אז למה תושבי בני ברק לא יודעים בני ברק? הנה יעקב, יעקב הוא תושב בני ברק, אבל אני חייבת לומר... אבל אתה עדיין סייעת, אתה לא... חברים, אני לא יכולה ללכת, דוד, דובוב, אני לא יכולה עם קמפיין ההשחרה הזה נגד חרדים בתקשורת, זה מחליא בעיניי. אני מסכים איתך לגמרי, אבל התמונות, בסופו של דבר, אם יש שם תושבים, רוב תושבי בני ברק מוקיעים את זה, ואני מעריך שבאמת הם מוקיעים את זה. נכון. למה זה לא, למה עדיין מתפרים ברחובות? זה מיעוט, זה מיעוט. זה מיעוט שמשחיר את כולם, אבל... יש פה מיעוט. יעקב, איך אתה רואה את זה שם? למה... אגב, אני מבדילה בין מי שחוסם כביש, שזה גם לא בסדר, אבל זה לא אלימות, לבין מי שתוקף חלילה או כאלה. זה, אתה יודע, חסימות כבישים אני רואה בכל מקום, בתל אביב, בירושלים, אבל לא שרפות אוטובוסים, אצל כל הפריבילגים. טוב, כן, יעקב, תשיב, בבקשה. תראה, ברור שמדובר במיעוט ובקומץ, אבל בקומץ אלים, שהוא מטפל באלימות, הוא פותר בעיות באלימות, הוא מקדם אידיאולוגיה באלימות. כל דבר הוא פותר באמצעות אלימות, ואת הדבר הזה לא טיפלו הרבה מאוד שנים. ואתם יודעים מה? יש לי ביקורת גם על ההנהגה החרדית. במשך הרבה מאוד שנים, כשתקפו חיילים חרדים, הם שתקו, הם מילאו את הפה מים, הם לא טיפלו בזה. כשהיה מוסדות ששיתפו פעולה עם אלימות, ועודדו אלימות אפילו, לא הפסיקו להם את ההקצאות העירוניות ואת העברת תקציבים. מה חשבתם? שהדשא שהוא קטן, לא מרסקים אותו, הוא לא יצמח, הוא צמח והוא נהיה, והגיע לתוצאה שלנו היום. מה שצריך זה לטפל נקודתית באותו קומץ אלים. יש קומץ אלים בבני ברק, צריכים לטפל בו בחומרה רבה, ולא לתת ענישה קולקטיבית לכל תושבי בני ברק, שברובם, באמת, ברובם המוחלט, אנשים שוחרי שלום, שמתנגדים לאלימות, ואוהבים את רעם כמוהם. אז איך אתה רוצה לטפל בהם בעצם בחבר'ה האלה, שאתה אומר, לא צריכה ענישה קולקטיבית, אז איך אתה מציע? מה הדרך? מה הדרך? הנה, נתתי לכם כמה פתרונות. אחד, לעצור. מי שמתנהג באלימות, טוב, לעצור אותו, ברור, לטפל זה... בו. לא להיכנס עם פלוגות לתוך בני ברק ולזרוק רימונים ודבר שמציס את העיר. שתיים, זה לטפל במוסדות שמעודדים אלימות, להפסיק להם את ההקצאות העירוניות. ראש העיר שמתראיין בצורה יפה ומדבר, וכל הסכונה של המפלגות החרדיות שנזכרה פתאום שיש אלימות, איפה הייתם 3 שנים, 4 שנים, 5 שנים? למה לא טיפלתם בזה כשהייתה אלימות נגד סטודנטים חרדים, נגד חיילים חרדים? מה חשבתם, שזה לא יתפוצץ ולא יעלה ולא יתרבה? זה יתרבה. צריך לטפל בזה, צריך להפסיק תקציבים למוסדות שמעודדים אלימות, ולהפסיק את אותו קומץ אלים מלהשתמש באלימות, כי זה פוגע קודם כל בתושבי בני ברק, הם הסובלים העיקריים מהדבר הזה. תשמע, אמרת ש... טוב, לא, חייבים לסיים. יעקב וידר, חבר מועצת העיר בני ברק ויושב ראש סיעת הליכוד בעיר, תודה. תודה שהיית איתנו. נמשיך להתעדכן. תודה, בשורות טובות. חברים, פרסומות, אנחנו חוזרים, דודו אולצמן כבר באולפן פה, אנחנו רוצים לשאול אותו על תוכנית הכלכלית. מיד חוזרים. חברים,
חזרנו חברים, אנחנו רוצים לדבר על תוכנית כלכלית שהציגה אתמול נתניהו, ועוד כמה דברים. דודו אלצמן, אצלנו באולפן, יועץ כלכלי, מה נשמע? על הכיף כיף. ברוך הבא. כן, תשמעי, אל תשכחי שמי שחנך את האולפן הזה. אתה, הכל שלך, הכל שלך. את יודעת, הגליתם אותי למה שנקרא לשטח. לתל אביב. לתל אביב. וקר בתל אביב. וקר, ופה דווקא נעים עוד. טוב. תדע לך. דובוב פה שומר פה על העניינים. כל עוד יש מזגן, זה נעים. יופי. זה הקריטריון שלו בעצם, להגיע או לא להגיע עם מזגן או לא. לא, יש פה גם עוגה וקפה, אנחנו... טוב, יש לנו 80 מיליארד שקל לדבר עליהם. כן, קדימה, חברים. מה? אתה יודע, זה נחמד לדבר על ה-80 מיליארד שקל, אבל קודם כל בוא נבין בכלל איך אתה מחלק את ה-80 מיליארד, או את ה-15 מיליארד, או את ה-10 מיליארד. עכשיו, כשאתה מסתכל על התוכנית, אתה רואה קודם כל סעיף ראשון, עזרה לעסקים קטנים ובינוניים. נו, מעולה. מצוין. אבל לפי איזה קריטריונים? כלומר, מה, אתה מחלק כסף לכל אחד, לכל עסק? לא, 25%, מה שהיה עד עכשיו. לא, אבל אם העסק נפגע לדוגמה ב10%, למה שאני אתן לו פיצוי? זה רק 25. לא. לא? אני אומר שאין קריטריונים ברורים, אני חושב שאין קריטריונים ברורים לעניין הזה. בהחלט צריך לעזור לעסקים שנפגעו, ולמה חיכו גם עד עכשיו? ולמה אין תקציב? רגע, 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 דודו, יש לי עצמאים במשפחה וקרובים שלי. מי שנפגע מעל 25% קיבל מענק, וזה טיק-טק כמו שעון. אני אומרת לך, טיק-טק כמו שעון. אני יודע, נכון. אז מה עכשיו? אגב, הפרמטר לא השתנה בעניין הזה של 25%. אני לא רואה את זה, זה כתוב פה. אבל זאת הנקודה. כן. אוקיי? שאתה בא ואתה מכליל, אני מכניס לכל בעלי העסקים, בין מחזור כזה או למחזור כזה, ואני אומר, אני אתן להם כסף כתוצאה מהמצב, אז בעיניי, אני לא חושב שזה נכון. אני כן רוצה לעזור לאלו שנפגעו. מס הכנסה יודע היטב איזה עסק נפגע, ועסק לא נפגע. אגב, אתה יודע מה הייתי... כי הרבה מאוד עסקים התרוממו בתקופת הקורונה לעומת אלו... אתה יודע מה הייתי משנה? הייתי משנה את העניין של החודשיים. אתה לא יכול לבחון עסק חודשיים לפי כל חודשיים. ברור. אתה יכול לבחון עסק חצי שנה, שנה, ואז לראות כמה... אבל גם אתה יכול לבחון את העסק בתקופת הסגר. כלומר, אנחנו יודעים את תקופות הסגר, אנחנו כבר בסגר שלישי. כן. זאת אומרת, יש לנו... שלישי וחצי. שלישי, בסדר, אבל יש לנו דאטה. אנחנו יכולים לבדוק היטב את אותם עסקים שאנחנו רוצים לתת להם כסף, אנחנו יכולים לבדוק מה קרה להם בסגר, ומה קרה להם כשהסגר נפתח. ובאמת, אם יש ירידה, אז בהחלט מגיע להם פיצוי. אבל יש בהכתורת הכלכלית זה 5 מיליארד, מה שדיברנו על עסקים קטנים. ויש עוד 15 מיליארד לחל"ת. כמה זמן אפשר להשאיר את החל"ת הזה עוד בחיית? נו, באמת. נשמע, עזוב רגע את החל"ת. אני הולך לך לסעיף השני. הסעיף השני זה מענק למשקי הבית, שראינו, אתה זוכר, אתה זוכר את ה-750 שקל? כן, כן, זוכרים. עשירון שביעי, אבל עשירון שביעי, אמר עשירון שביעי. לא, מה זה עשירון שביעי? אומר בעלי הכנסה של עד 13,000 שקל. נכון, עשירון שביעי. אז אני אומר משהו אחר. הרי ביטוח לאומי יודע מי הנזקקים, יודע למי צריך לתת את הכסף. אל תיתן להם 750, תן להם 1,500 לאדם, תן להם 2,500. זה לא נגמר... לא, אבל תן לאנשים שבאמת מגיע להם הכסף. אמרתי אז, ואני אומר גם היום, לא, אני לדוגמה, בסדר? אני אתן לך את עצמי כדוגמה. כן. שאם את הולכת לדוחות המס שלי, את רואה, תאמיני לי, שאין לי 13,000 שקל הכנסה, זאת אומרת, יש לי עם הפנסיה 13,000 שקל. תביא לנו את הדוחות, נבחן אותך. לא, לא, אבל אני אומר, בוא נגיד ככה, אני לא עשירון שביעי, אני לא מתלונן, אני אומר, לא מגיע לי. זה מה שאני בא להגיד. אוקיי. אוקיי, וכמוני יש עוד הרבה שלא מגיע להם. ביטוח לאומי ומס הכנסה, הרשויות יודעים למי צריך לתת את הכסף ולמי לא. אחרי זה נלך לנושא של הנכים. נכים, אני לא מדבר, 500 מיליארד, תן להם אפילו יותר. אחרי זה, אנחנו צריכים ללכת לאלו שכאילו חוזרים מהעבודה. מה זאת אומרת חוזרים מהעבודה? הרי אם את מחר, אם את מובטלת, כן. וחזרת לעבודה, mm-hmm. אוקיי? זאת אומרת, כמצאת עבודה, לא כמישהו עשה טובה, כן, או כעכשיו איזשהו נותנים לו 2,000 או 3,000 שקל מענק בכדי להחזיר אותך לעבודה. כן. אני לא חושב שזה יעיל. אני חושב שצריך לתת כסף באמת למי שלא יכול לגמור את החודש. כן. שמה צריך לתת את הכסף ולמקד את המרב. אנחנו יודעים את זה. עסקים קטנים, אתה יודע, אנשים שהרוויחו שנה שעברה 40-50 אלף בחודש, הם מרוויחים... אבל גרושי. אז תן להם, את יודעת את זה, אבל אנחנו יודעים את זה, הרשויות יודעים את זה. דודו, איך אתה מסביר את זה שמתוך כל התוריד הזאת, רק 200 מיליון הולכים לדיגיטציה, סליחה, 300 מיליון הולכים לדיגיטציה, ועוד 200 מיליון הולכים למובטלים, זה שני הדברים, ההכשרות למובטלים, זה שני הדברים שהכי צריך להשקיע בהם עכשיו הרי. נכון, אתה יודע מה, אני אתן לך, אתה צודק בזה, ואני אתן לך עוד דוגמה, שאתה בא ואתה אומר היום, עם 160 מיליארד שקל גירעון במאזן של מדינת ישראל. אוקיי? אתה היום הולך לפרוס את תשלומי המע"מ. כלומר, מה אתה הולך לעשות? גם ככה הפעילות הכלכלית של מדינת ישראל ושל העולם התקפצה.
אז אתה אומר, יש לך פחות הכנסה ממיסים וממעם. אז מה אתה הולך? לקחת את תשלומי המעם, את הכנסות המדינה ממיסים העתידיות, אתה אומר, אני אפרוס לכם, כלומר, אני יהיה לך עוד פחות כסף, ואתה תגדיל את הגירעון. זה מה שעושים בעולם היום. מדפיסים כסף. גם אצלנו, בנק ישראל... להדפיס כסף, כן. אבל בנק ישראל מדפיס כסף כל חודש. בנק ישראל, בזה שהוא קונה את הדולרים, הוא מדפיס כסף כל חודש. זה אף אחד לא מדבר על זה. ותסביר למה זה בעצם טוב או שזה לא טוב. זה לא טוב. זה רע מאוד. מכיוון שככל שאתה מגדיל... אז איך השקל מתחזק? השקל מתחזק כי הדולר... כן, אנחנו לא מגיעים אליהם. לא, בדיוק. והדמוקרטים זה... לא מספיק, לא מספיק שהוא שפך מעל 3 טריליון דולר ב-2020, נכנס החדש, אומר אני שופך... עכשיו הדמוקרטים זה יותר גרוע. עוד 2 טריליון דולר. ככה. את חושבת שהעסק ישתנה? לא. ומי עומדת בתור שרת האוצר? ג'נט ילן. אבי אבות ההדפסות של אמריקה. שהייתה יושבת ראש הפד, אני אזכיר לכולם, לפני 2 קדנציות. והיא היום שרת האוצר המיועדת של ארצות הברית. אתה אומר לא להשקיע בדולר עכשיו. מה פתאום? חס וחלילה. גם לא בלירה עיראקית אגב. נכון. דיברנו על זה מקודם. יפה, אהבתי. לא, אבל אל תיתן לה מתחת לך, זה לא נעים. לא, לא, זה לא מתחת. סיפרתי סיפור ש... יש לי דודה שהשקיעה בלירה עיראקית בתקופת מלחמת המפרץ, כי אמרו שזה... הולך לעלות. יקפיץ, דודו אולצמן לא התחבר. לא, מה זה לא התחבר? התחברתי. זוכר את הקטעים האלו שהיו, ואמרתי לאנשים, מה אתם משוגעים? מה זה הלירה העיראקית? אתם יכולים לעשות מזה תיירות, מה אני רואה? אז עוד בדיוק, זה בדיוק... אולצמן, איך סיבחת אותי בבית? לא, אבל זה בדיוק אותו דבר היום, שאם מישהו בא ואומר, למה ביטקוין, נכון? דיברנו על זה. כן, ביטקוין. למה ביטקוין? כי ביטקוין בעצם מבטא משהו שאי אפשר להדפיס, אי אפשר להגדיל אותו. יש לו כמות מסוימת של מטבעות. יש עוד איזה 4 מיליון שאפשר ונגמר ב-21, לא? לא, נגמר ב-21-40. כן. יש לנו עוד 100, או בעוד בערך 100 ומשהו, 120 שנה. כן. לא, אבל זה הולך כל 4 שנים לערך, כל 210 בלוקים בבלוקצ'יין, זה הולך ויורדת הכמות שמאפשר לך, מה שנקרא, לייצר ביטקוין חדש. טוב, אני טוענת ש... שזה מה? של... לאורך זמן זה נכון? לאורך זמן אני איתכם בעניין הזה של הביטקוין? אבל מה, אבל תגידי לי, כשאנחנו מסתכלים על הכלכלה, מה קרה? אבל אנחנו עוד נראה. רגע, לא, ברור שנראה. אני אתן לך... אז אני מחכה שיתרסק קצת, כדי... לא, אבל לפני שהוא יתרסק, תקשיבי, לפני שהוא יתרסק, הוא יגיע לממדים של 6 ספרות לביטקוין. אם היום אנחנו ב-5, הוא יגיע ל-6. לפני שהוא יתרסק. אז חכה, אבל ברור, אם השידור אני הולך להשקיע בביטקוין. חברים, אנחנו לא מייעצים אגב, אנחנו לא לוקחים ייעוץ בעניין הזה. שלא יעמיסו לנו אחרי זה הפסדים, לירה רק... דודו, ראית את שאול מרידור? יצא לך שאול מרידור? ראיתי את החברים. מה חשבת בקצרה? תקשיבי, אני אומר דבר אחד. אני לא אומר מי צודק. אני אתן לך את דברי. ברגע שאתה לא יכול להשפיע, אתה לא יכול להביא את, את הדעה שלך או את המקצועיות שלך, קום ולך. אבל אל תירא. אבל דודו, זאת אומרת, רק שנייה, אל תירא. הם משכו את החבל, הם משכו גם קרן טרנר וגם שאול מרידור. בעיקר שאול מרידור. בסדר, הם משכו את החבל יותר מדי. אבל דודו, אתה ראית לא את הנתונים, אתה ראית את הנתונים של משרד האוצר, אתה עקפת אחרי הנתונים של משרד האוצר. משרד האוצר בעצמו, עוד ששאול מרידור היה בתפקיד, מפרסם נתונים שהם שונים לגמרי מההבטחות של ראש הממשלה, כלומר ראש הממשלה ושר האוצר, עוד היה כחלון, באים ואומרים, אנחנו עד סוף יוני נשקיע 31 מיליארד שקל במענקים לעצמאים, וזה נתון אמיתי, משרד האוצר פרסם ביולי, והאנשים האלה, הפקידים, טרנר, מרידור, הוציאו מקופת אוצר 16 מיליארד, כלומר, כמעט חצי, 14 מיליארד נשארים ברצפה, לא עוברים לציבור. ורק אז בא נתניהו ואומר להם, על הראש שלכם, 6 מיליארד, כי אתם לא מעבירים את הכסף לציבור. בדיוק כמו שאת זוכרת את הסיפור של שרון, שדפק אז על המכסה מנוע, ואמר, תתחילו לעבוד. את זוכרת בדיוק את האירוע הזה בפינוי של, איך קוראים לזה, בפינוי של... של בגוש קטיף, אותו דבר פה, אם לא נתניהו דופק. רגע, אבל אני אומר דבר אחד. אני אומר, יש את הנתונים. נכון. יש את הנתונים. אבל לא ראו את זה בעובדה. אני לא רוצה שהפקידות תעצור. אני רוצה שהיא תיתן, והיא תיתן למי שהיא מגיע. נכון. זה מה שאני בא ואומר. אבל לא ראו את הנתונים האלה בעובדה. לא ראו. אגב, גם קרן טרנר וזה מקבלים עדיין את הכסף, עדיין מקבלים כסף מהמדינה. בסדר, זה... בסדר, אבל אתה יודע, הנושא של החלט הוא סיפור כואב מאוד. אני לא מאחל לאף אחד. אצלי במשפחה גיסי, הוא מובטל, מה לעשות, הוא עוסק בעולם התיירות, הוא מורה דרך, אין מה לעשות, אין תיירות לישראל, לא נכנסת, לא תגיע, לפחות עד סוף השנה. אז
אתה יודע. מעניין אותי, מה התוכנית הכלכלית של דודו אולצמן? לסיום. אצלי? אני אשלח דוגמה, דבר אחד. יש בתוכנית הזה סעיף שלא דיברנו עליו, שהוא אומר, לכל החיסכון ארוך הטווח, קרנות הפנסיה, קופות הגמל, לכו, אני נותן לכם להשקיע יותר אחוזים בעולם ההייטק, תשתיות וכל זה. אני אומר להם מה שאני אמרתי לחברי שהיה אז ראש אגף תקציבים, שבינתיים עזב את תפקידו, אמרתי, למה מדינת ישראל לא מנפיקה אגרות חוב מיועדות? שמעתי אותו, אתמול אומר את זה בעבר. רגע, לאותם גופים האלו, עזוב אותי כרגע את עניין הריבית, ושהמדינה תצבע את הכסף הזה, ותשקיע אותו בתשתיות, באייטק, בכל המקומות, ומזה אנחנו יכולים. דודו אולצמן. היא לא צריכה להיות בגירעון, היא לא צריכה להדפיס כסף. דודו אולצמן, יועץ כלכלי, תמיד כיף שאתה פה, לא דיברנו על פנסיות תקציביות, זה לא בתוכנית של ראש הממשלה, וזה מעניין, אבל אין לי זמן, אין לי זמן, אין לי זמן. וזה צריך לגעת, אבל אף אחד לא רוצה לגעת בתפוח אדמה. או, יפה. אנחנו נזמין אותך שוב, נדבר על זה בהרחבה, כי זה סופר, סופר מעניין. הפנסיות התקציביות וכל מה שקורה שם הגבוהות, כן, לא, אנחנו לא נוגעים באלפים הנמוכים. פרופסור מוטי רביד, אוניברסיטת תל אביב, לשעבר מנהל בית החולים מעייני הישוע, שלום, שלום אדוני. שלום, שלום. טוב, אני רוצה ככה לשאול אותך, קודם כל, אתה יודע מה? בוא נשאל אותך ככה, מכל מה שאני מדברת במערכת הבריאות, וגם בדרגים הגבוהים יותר של מקבלי ההחלטות, אני שומעת על חשש ממוטציה ישראלית. אתה מכיר את הדבר הזה? תראי, חשש תמיד, זה תמיד טוב. אנחנו לא יודעים אם זה יתקיים, אנחנו לא יודעים אם זה לא יתקיים. וירוסים, כולל וירוס הקורונה, עושים מוטציות. עד עכשיו, כל המוטציות של הווירוס קורונה לא הפכו אותו לעמיד לחיסון. זאת אומרת, אותו חלק בווירוס שמזוהה על ידי מערכת החיסון, נשאר פחות או יותר כמו שהוא, מערכת החיסון שלנו ממשיכה לזהות אותו, והחיסון יעיל כנגדו, אנחנו יודעים כרגע. כן. האם מחר תצוץ מוטציה שתשנה את הווירוס, כמו שזה קורה בווירוסים של השפעת, ויצטרכו לתכנן בשביל הווירוס החדש, חיסון חדש? זה יכול לקרות, אנחנו אפילו לא יכולים להעריך מה הסיכוי לזה, אבל זה יכול לקרות, זה בינתיים לא קרה. מה אתה כן יכול להעריך נכון עכשיו לגבי מצב התחלואה? מה אתה יכול כן להגיד? ולעשות את מה שצריך לעשות כדי לחסן את כל האוכלוסייה, כי ככל שאנחנו מחסנים יותר מהר, ככה הסיכוי למוטציה חדשה להתפתח הוא יותר קטן. כן. אז במקום לקטר צריך לעבוד. כן. פרופסור, לגבי המשך התחלואה, מה אתה מעריך? האם אנחנו בדרך בעצם לחיסון עדר פה, או שהמוטציות יגברו עלינו? אנחנו, תראה, קודם כל יש הרבה מאוד מוטציות, חלק מהן אנחנו מכירים, ויכול להיות שיש כאלה שאנחנו לא מכירים. כמה הן משפיעות, אנחנו לא בטוחים. נדבקים כנראה יותר בקלות כעת מאשר בתחילת הדרך. זה לא קריטי. אם החיסונים יתקדמו בקצב, אנחנו יכולים באיזשהו שלב להשתלט. אנחנו לא נגיע בינתיים לחסינות עדר, וזה בגלל העובדה שאין חיסון לבני 16 ומטה, ובני 16 ומטה הם יותר משליש מהאוכלוסייה, וכל זמן שהם לא יהיו מחוסנים, לא תהיה חסינות עדר. עכשיו, יש שתי דרכים. אחת, מה שעושים עד היום, זה להמתין לעזרה מה-FDA שלא ממהר, כי יש לו בעיות הרבה קודם, ועד שה-FDA יתכנן, יאשר ניסוי ויאשר שהחיסון הזה טוב לבני 16 ומטה, ייקח המון זמן, להערכתי אין לנו את הזמן הזה. אני לא לגמרי מבין מדוע מדינת ישראל עם כל התשתית המדעית והרפואית שיש לה לא מסוגלת לבצע ניסוי מבוקר. אני חושב שימצאו מתנדבים, כי ההיגיון וכל מה שאנחנו יודעים אומר לנו שהחיסון אמור לעבוד יפה מאוד גם בבני 16 ומטה. תודה לך, פרופסור. ואנחנו נשפוט את זה מתנהגות כן. המחלה בבני 16 ומטה. הדברים ברורים. החיסון ודאי לא יהיה יותר גרוע ממחלה עצמה. ואפשר לבדוק את זה, אפשר לערוך ניסוי מבוקר עם אישורים של כל הוועדות של כן. משרד הבריאות. עשינו בארץ ניסויים מבוקרים יותר מורכבים מאשר הניסוי הזה,
ולא ברור לי למה כולם יושבים ומחכים ל-FDA בנושא הזה. פרופסור מוטי רביד, נכון, דברים חשובים מאוד, אוניברסיטת תל אביב לשעבר, מנהל בית חולים מעייני הישועה, תודה, תודה שהיית איתנו, תודה רבה. בבקשה, יום טוב. עורך הדין יוסי פוקס חוזר אלינו, מה נשמע? שלום, חזרתי, שבתי אליכם. תקשיבו, אני חייף להגיד משהו, יוסי, תקשיב, תקשיב לזה. רם שפע, תן את הדיווח. רם שפע עכשיו מכריז שהוא הולך להתפטר ועדת חינוך. החינוך, ואיך התמודד בפריימריז של העבודה. תראה את החצוף הזה. למה קרה עכשיו? הוא בא, הופך את ההחלטות של הממשלה, גנץ, במקום לפטר אותו, באמת, אתה יודע, כאילו... גנץ מצביע בממשלה יום אחד, ויום שני רם שפע הופך לו את ההחלטות. לא רק זה, שלושה מכחול לבן, אני מוסיפה את מיכל שיר וזה, אבל שלושה מכחול לבן הפילו, פיזרו את הכנסת הנוכחית. רם שפע, שתראה עוד, נתנו לו להיות בוועדת חינוך במקום, אני לא רוצה לדבר במילים, אבל לא היה צריך להישאר עוד דקה אחת בוועדת חינוך, נשאר בוועדת חינוך. מיקי חיימוביץ', שעתיד הפוליטי שלה לוט בערפל, אנחנו לא שומעים עליה, לא יודעים מה קורה איתה, ואסף זמיר שהחליט שהוא לא ממשיך בחיים הפוליטיים נכון לעכשיו. שלישייה הזאת, לא רק שהם סגרו את העתיד הפוליטי שלהם, הוא פשוט רם שפע, זה החוצפה של החוצפה, אלק פוליטיקה חדשה, אלק. אני אגיד לך משהו, זה גם אמירה מאוד חזקה של רם שפע שאומר, אני כבר לא מאמין בכחול לבן לגמרי. עזוב, זה סוג של למה גנץ לא פיטר אותו ביום הראשון? הוא בא, הופך לי פה ועדות ממשלה. למה גנץ לא פיטר עוד הרבה אנשים אחרים? הוא לא לומד, אתה יודע, הוא לא לומד, האיש לא לומד. יוסי, בוא נדבר, עכשיו אתם מביאים לי את רם שפע, בוא נדבר על העתירה. התעצבנה עכשיו. לא, תשמע, אתה יודע, אני חיכיתי שיעשו איזה מהלך עם האיש הזה. מה, איזה מהלך? האמת שזה מתחיל להפיך, בלי קשר לעניין המשפטי. מי נשאר לבני גנץ עכשיו? מטאפורית, הוא בעט לגנץ באחוריים, וגנץ פשוט, אתה יודע, כאילו... שום דבר, הכל בסדר, תשאר בוועדה שלך, אתה יושב ראש ועדה, מה זה הדבר הזה? כן. טוב, בוא נדבר על משהו אחר. יוסי, בוא נדבר על בגץ היום, דן בעתירה שדורשת, מה, עניין של חקירה של הצוללות, להעמיק את החקירה או... קודם כל, כן לקיים חקירה פלילית נגד ראש הממשלה, בניגוד לעמדת הממשלה, דברים רגילים. נגיד רק התנועה לאיכות השלטון, כן? שהיא עותרת. שהיא עותרת. אמרתי עכשיו דווקא בראיון בגלי ישראל, אבל אולי כדאי לחזור עליו, אני חושב שהתנועה לאיכות השלטון היא ממש, באופן רשמי, הפכה להיות התנועה להפלת נתניהו. אגב, הזמנו לא, את תומר נאור לפה אומר, היום, כן, אנחנו מקווה להמשיך השבוע לדבר איתו. אני רק אומר, כן, צריך להקשיב מה שיש להם לומר. בוודאי, אני רק אומר, בעבר היה אפשר להתווכח, הרבה פעמים העליתי גבה על זה שבמאבקים רבים, שהייתי מעורב בהם למען ההתיישבות, קולם לא נשמע, לא בגוש קטיף, וזה, כן. אמרתי, אוקיי. אבל בשנתיים שלוש האחרונות, כל עיסוקם, הפלת נתניהו, הראשי התנועה משתתפים בהפגנות של קריים מיניסטר, אני אומר, הדברים באמת... הם מארגנים עכשיו שיירות רחבים גם. אגב, כמה וכמה פעמים, הנשיאה חיות, הייתי בחלק מהדיונים, בעתירות נגד נתניהו שלא יכול להרכיב ממשלה, עם כתב אישום וכו', אומרת לו עורך דין אליעד שרגא, אדוני טוען טענות פוליטיות. עכשיו, זה לא במקרה. מה שקורה זה שהעתירות שלהם, אין להם ביסוס בחוקי יסוד, בפסיקה, כי אין. רוב הדברים שהם אמרו... הם פשוט מתבססים על כל מיני טענות שזה לא נראה טוב, לא נשמע טוב, הציבור לא אוהב, כן אוהב. ואני באמת אומר, אני אומר באמת לעורך דין אליעד שרגא, יש לו עדיין הזדמנות, הרשימות נסגרות ברביעי בפברואר. רוץ שרגא, רוץ! אני אומר, רוץ. לא, לדעתי, יהיה לו יותר קל, 24-7, הוא יכול להיאבק נגד נתניהו בכנסת, אולי ימנו אותו בשמאל לשר בכיר, אבל זה ככה... זה הייתה פוליטית. נבקש מתומר לפה מחר להתייחס גם לדברים, כי זה מעניין. לא, לא, לא. אבל בוא נתייחס, אין לנו הרבה זמן, אני רוצה להתייחס לעניינים. אני אומר שתי מילים. קודם כל, הם צפו 50 תצהירים לעתירה. 50 תצהירים של גנרלים. וזה מזכיר לי את הכתב אישום נגד נתניהו עם 333 עדים. למה זה מזכיר לי את זה? כי כשיש לך כתב אישום חזק, 2, 3, 4 עדים, יש לך תיק סגור. כשיש לך עתירה חזקה, יש לך תציר אחד. 50 תצהירים, בוא נאמר ככה. אני בדקתי מהר, הייתי כבר 20 שמות, פוליטיקאים, או מפלגתיים רשמית, או היו מזוהים, היו מנכלים של, אם נזכור את זה מהר, ברק, ברביבאי, דן חלוץ, דני אטום, בוגי יעלון, עוזי ארד, עמי איילון, עמרם מצנע, קיצור, דברים ידועים, זה כל הגנרלים שרק לא נתניהו, התצהיר שלהם זה שום דבר. אבל אגב, רגע, אחרים, חלק מהתצהירים... מנכ"ל משרד הביטחון לשעבר, רגע, חלק מהתצהירים כאלה סיימו בכלל תפקידם ב-2005, אתם מסתכל? לא קשור בכלל, שום דבר. אודי אדם, מה קורה שם עם התצהיר שהוא הגיש? אז לכן אני אומר, אגב, חלק מהתצהירים הם זהים, וחלק התעמקו דווקא כל אלה שהם נגד נתניהו מובהק, כתבו טילי טילים של שחיתות החמורה מקום המדינה וכו'. אני אומר דבר אחד על העניין הזה. אני מקשיב לשני... לא, אודי אדם ספציפית, היה מנכ"ל משרד ביטחון, לא היה באותם שנים בעניינים. אולי בכלל, הוא פה. אני רק רוצה לומר,
כששני ראשי מלל, עמיד אור ונגל, אומרים, והם היו בזמן אמת ראשי המלל, הם אומרים, תשמעו, כן. פרשה כזו מבחינת בצד של שיקולי ביטחון, מבצעי, כן צריך, לא צריך, לא הייתה ולא נבראה. יש פה מאחרים שניסו לעשוק, לעשות כסף בדרך כזו או אחרת, זה ברור, צריך לטפל בהם, ויש גם כתבי אישום, אני מבין. אבל לבוא ולקשר את זה לנתניהו, אגב, מי היה שר הביטחון בזמן אמת? בוגי יעלון. הוא לא אומר מילה בזמן אמת, אחרי זה אומר, אם הייתי יודע, אם היית יודע מה, אם אתה... אם הוא כשר ביטחון לא יודע, קל בחומר. מה אמרו במשטרה על העדות של בוגי? אוסף של רכילות, אמרו במשטרה, עשו מסר עדות. אם, אני רוצה, הרי זה אחד משתיים. או שהוא שר הביטחון הכושל בתולדות המדינה, שהוא לא יודע מה קורה ברכישת צוללות. תשאיר מקום לאהוד ברק. לא, אני אומר. לחילופין, ודווקא אני אומר, אולי הוא לא היה שר ביטחון גרוע, אז הוא יודע טוב מאוד שלא היה שום שיקולים לא ענייניים מצד קבלת ההחלטות. ונוסיף עוד דבר אחד. כן. הסיפור של צוללת 789. הרי זה חלק מהתיאור בתצירים, כן. שכאילו מה פתאום לא צריך... השביעית, השמינית, התשיעית, צריך לומר. אז זה השקר הכי גדול בעתירה הזאת. כן. כולם יודעים שהם נועדו להחליף שלוש צוללות, חד משמעית. יוסי, ואתה יודע מה? לבחזר את זה עוד פעם ועוד פעם. יוסי, אני מתרגזת. כן, תגיד לי מה, כי אני גם מתרגזת. הכי משגע פה, כי כל התיקים האחרים, תמיד מקום מעצבן, אבל כל התיקים האחרים שהיו, הרי נפלו אחד, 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 נפלו. ועכשיו פתאום, הם אמרו, טוב, זה נפל לי, זה הלך לי, עכשיו פתאום הם הולכים להתמקד דווקא בצוללות. לא, אתה יודע, יש סיבה, אתה יודע טוב מאוד למה, כי על זה אפשר להגיד, זו הפרשה, אחי, בתולדות המדינה, זה נשמע דרמטי. השמפניות נפלו, אז זה עלה. רגע, איפה הממד החמישי, אני לא רוצה... ונוסיף עוד דבר אחד באמת על היועץ המשפטי לממשלה, כן, סליחה. כן, מה מזמין אותך, ירד? למה מתעסקים בענייני ביטחון המדינה? אתם יודעים שאין פה כלום, אתם יודעים שזה בלוף, אתם יודעים שזה בלון גדול, צוללת שצריכה לצלול למצולות, אבל אגב, ביטחון המדינה. אגב, רק נאמר שגם כאן משפטית, העתירה היא ראועה. אני רוצה לומר לך, העתירה ראועה והיא תידחה בסדר, על הסף. דקה וחצי יש לנו. מה אתה חושב על מנדלבליט שמזהיר את ראש הממשלה ואת שר האוצר בעניין של התוכנית הכלכלית? טוב, אז אנחנו, אני אמרתי, אני חוזר ואומר, שמנדלבליט בקובעו כיועץ משפטי לממשלה עבר את מני מזוז בתפקיד הזה, וגם את אהרון ברק, מבחינת ההתערבות במשילות, הוא הקיצוני ביותר שהיה. הוא כאילו, הוא לקח את אהרון ברק לאקסטרים. עכשיו, לדעתי, הכל קשור לנתניהו, לזה שהגיש נגדו כתב אישום, והוא חושב שהוא שומר הסף אקסטרה. כמו שאמרה של נאור, זה המשפט. אקסטרה, הוא צריך לשמור על ביבי, וכביכול השרים הם כאילו כולם קשורים לנתניהו, קאץ, ואביר אוחנה. ובעיניי, הציבור רואה, אני חושב שמי שרוויח מהמהלך הזה, נתניהו, הציבור אומר, באמת, יש גבול, פקיד, הבכיר, ככל שיהיה, לא יכול לקבוע מדיניות, לא יכול להחליט מה, איזו החלטה מתקבלת ואיזה לא. לכל היותר יכול לפרש את החוק, הוא יכול לומר את דעתו המשפטית, אבל הוא יועץ. אגב, ההתעקשות שלו שבגץ ייתן פסק דין תיאורטי, כדי להוכיח לאמיר אוחנה שהוא צודק, אגב, בניגוד, בפסיקה, עתיקת יומין, שבגץ מכריע רק למייסה, הוא לא מכריע אף פעם בתיאוריה. והסיפור באמת, אתה יודע, יאללה, לך, תעצור את המענקים לאזרחי מדינת ישראל, נראה אותך מה שנקרא. עשיתי להגיד שלכם נתניהו המרוויח, זה ווין-ווין. שושה ביטון רוצה מערכת משפט כמו של אהרון ברק, אז חכה, אני עדיין מחזיקה את העוד נשאר. אני בכלל חושב שגדעון סער לא התייעץ עם שושה ביטון, לפני שהוא יזם ועדת חקירה ממלכתית לחקר הקורונה, כי לדעתי, אני לא צוחק, היא תהיה המוזהרת ביותר. עורך דין יוסי פוקס, תודה רבה, שכיף לראות אותך כאן אצלנו שוב. דובוב, אנחנו חוזרים מהפרסומות, יש לנו פינת קמפיינים חדשה, משהו דה בסט, הכנו לכם. תשארו איתנו. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו, ויש לנו פינה חדשה לחנוך היום. שלום למאיר סוויסה, יועץ אסטרטגי. מה העניינים? ערב טוב, אחלה. טוב, אז נגיד ככה, פינה חדשה. יש לנו עכשיו... דובוב, לא, דובוב. מה? לא, אל תעשה לי עכשיו זה. יש לנו... כל יום תהיה לנו פינה. או, כל יום פינה אחרת. היום מאיר ילווה אותנו עד הבחירות, כל שבוע, על קמפיינים. ננתח קמפיינים. במיוחד תקופת קורונה שכל אחד... מפתיע, לא? קמפיינים, בחירות, זה כנראה הולך ביחד. וזה מעניין, אנחנו הולכים לנתח, מה שנקרא ניתוח שאנחנו לא שומעים בתקשורת, כאילו, קצת זווית שונה, כאילו, אתה יודע, אנחנו רגילים לשמוע פה... אל מאחורי הקלים המתגיעים, לדעת. כן, כן, כן. גם וגם, ננסה. ואני חושבת שאתה בדרך כלל לוקח חלק במערכות בחירות, והשנה לא, הבחירות האלה לא. הפעם הבחירות האלו, סבב דלד, אם נקרא להם, אני לא לוקח בהם. למה? ואפילו... זכינו בו. זכינו בו, כן. למה? כי הרגשתי שזה...
זה שואב אותך, זה שואב אותך, וזה שואב אותך מהמיין ביזנס שלך, וזה חבל. אפילו פנתה אליי מפלגה מעניינת. דבר, דבר, תן, תן. כן, כן, מרץ, מרץ. מרץ? פנו אליך? פנו אליי במרץ. כקמפיינר. אמרתי לא, למרות שזה יפה אגב, במרץ זה מעניין. שימו לב מה, בכל אופן, צריך להגיד, אין להם בעיה לעבוד עם קמפיינרים מן הימין, מן השמאל, מן המרכז, הם בקטע הזה מאוד מקצועיים ופחות צבועים. יש מפלגות שהם לוקחים, אומרים, רגע, הקמפיינר הוא איש ימין או שמאל, תוהים על קנקנו ועל כליותיו, ומהבחינה הזאת מרץ מקצועי נטו. מקצועים נטו. רגע, דובר, תגיד, שאל שאלה מעניינת. אכפת כאילו לאיזה קמפיין אתה עושה, או שאתה יודע, אתה אומר מה שבא, ברוך הבא. תראה, קודם כל, זאת העבודה שלנו, אתה יודע, ברור. זאת העבודה שלנו. אנחנו משתדלים באמת לעבוד עם כמה שיותר, עם הלב והנשמה, אז הרבה פעמים יותר נוח לעבוד עם מפלגה שאתה באמת עד הסוף מאמין בה, אבל לפעמים צריך לעשות גם את ההפרדה, ואתה יודע, כמו עורכי דין, לא בוחרים את הלקוחות. אני באופן אישי, אם הייתי הייתי בעבר בעולם הזה, עשיתי גם דיגיטל, עשיתי עוד דברים, אבל היום אני כבר ממש לא שם, ואני רק תקשורת וכולי, אבל אם הייתי עושה את זה, אם הייתי צריכה לבחור וזה, לא הייתי יכולה לעבוד עם שמאל. אני לא שופטת אנשים שכן, כי זה אנשים מאוד מקצועיים שיודעים לעשות ההבדל באידיאולוגיה. לי באופן אישי, קשה לי. למה? טוב, אבל בוא נצלול לפני. יאללה, קדימה. אבל אני באמת מעריכה מי שיכול, יש לי המון חברים בתחום שעושים את זה גם ימין גם שמאל, ואני שפוע ענק. אתה חייב לזהות הרי עם הקמפיין. לא, אבל... אני חושב שאני השתדלתי לענות על זה. היום הייתי מעדיף לעבוד, בוא נאמר, בקמפיינים שאני עד הסוף מאמין בהם. טוב, אבל יאללה, יש לו פינה, ואנחנו רוצים להגיע למהות. בוא, את רוצה להגיד לי ככה באופן כללי, לנתח לנו... כן, אז קודם כל בוא נעשה איזה ניתוח ככה כללי ממבט העל, ואחרי זה נצלול פנימה אל קמפיינים וכדומה. אנחנו, מה שנקרא, סליחה על הביטוי, אנחנו במשחק שמקדים את המשחק המקדים. כן. אוקיי? אנחנו רואים שתי, נקרא לזה שתי מגמות משמעותיות. כל גוש עכשיו עושה, מפזר את חלקיו ומחבר את חלקיו. ובסוף כל מי שאמר, אין גוש ימין, אין גוש שמאל, אין גוש... יש חברים. זה עובד בכל העולם, זה עובד גם בישראל. בסוף יש את השמרנים, סו קולד הרפובליקנים בישראל, המסורתיים, הימניים, הקלאסי, שהם מצביעים זהותנית למפלגות, מפלגות האם שלהם. זה ליכוד על לוויניו. ויש את השמאל. אוקיי, השמאל עכשיו... איזה שמאל יש בישראל? רגע, שנייה, נגיד מהו. השמאל בישראל, לא משנה עכשיו אם נחלק אותו גדול או קטן, בסוף יש שמאל מרכז בישראל שהוא לא ימין. כל מי שהוא לא ימין, או לא דתי לאומי, מוצא את עצמו במחנה השני. כחול לבן זה שמאל? כחול לבן הצביעו על עצמם, או לפחות הגדירו את עצמם כמי שהם לא ימניים לפחות. וברגע שהם הגדירו את עצמם, אני לא, אז אני משהו אחר. ומבחינה הזאת זה לא משנה. אגב, אני אומר את זה שוב פעם, לבנימין נתניהו, מה שעכשיו מתחיל להתמקם, נקרא לזה גם המרוץ הבין גושי, אוקיי? מרכז שמאל ימין, וגם המרוץ הבין אישי. מי מתחיל להסתמן? לא להסתמן, זה יאיר לפיד. חלומו הרטוב של בנימין נתניהו, שיאיר לפיד יעמוד בראש המחנה, שהוא יהיה בני גנץ, המשיח החדש. זה משיח מקרטע מבחינתו, זה משיח שהוא סמל קלאסי של שמאל, של אנטי דתי נקרא לזה. כאילו ביבי אומר שהוא צריך תמיד... אם הוא היה צריך ביבי דוחף לחבר שלך לא ביבי? תקשיבו, הגאונות לא רק של ביבי, בכלל הגאונות של קמפיין, אנשים חושבים, תתעסק במה שאתה יודע לעשות, למחנה שלך תדבר אליו. לא. אתה הרבה פעמים צריך לדעת לבחור את האויב שלך ולמקם את האויב שלך, כי ככה אתה מגדיר את עצמך. כן. Mm-hmm. ולכן היופי, היופי שבפסיכולוגיה של קמפיינים, זה בעצם למצוא את האויב, לאתר רגע ולהגיד... בוא רגע, נגיד יריב, בוא נגיד יריב. יריב, כן, יריב לא פוליטי. כן. ולהגיד, רגע, ולומר לעצמך, אני רוצה אותו להגדיל ולתת לו משקל סגולי, וזה מה שקורה עכשיו עם יאיר לפיד, וזה הדבר הטוב ביותר, ואנחנו עוד מעט נראה, זה יהיה או יאיר או ביבי. וזה הדבר, הקמפיין הטוב ביותר, המושלם ביותר, מבינים נתניהו. למה לא גדעון או ביבי? למה דווקא יאיר, אתה חושב? קודם כל, המספרים מדברים את זה. אנחנו רואים את העלייה, את העלייה המשמעותית של יאיר לפיד, ואני עוד צופה לו עלייה. איך אתה מסביר את זה? פשוט עדיף לו, פשוט עדיף לו שמאל מול ימין, ולא ימין מול ימין. אבל בוא נצלול, אבל בוא נצלול לאחד הקמפיינים, דווקא דברים מהיום. תראה, גדעון סער ממשיך עכשיו בקמפיין שלו, נקרא לזה קמפיין, הוא קורא לזה קמפיין הברדק, והקמפיין... אגב, ברדק. תתעכב על המילה הזאת, זו מילה שהיא מאוד גסה. מילה, תלוי, זאת מילה שיש כאלו שאומרים ברוסית, מהאזורים האלו שזה בסוג של או בית בושת. כן. כדובר רוסית אני יכול להגיד לך שזה, כן, זה הכיוון. מילה גסה. זו מילה גסה. ולא סתם היא נבחרה ככה. נכון, ולא הרבה יודעים שהיא מילה גסה. כן. עכשיו, היא מילה גסה שהיא מכובדת גם לקהל הרוסי, שרוצה להסתייג אולי ולחשוב אולי לעשות איזו קפיצה מתודית
או משמעותית, ולעזוב את ליברמן ולרוץ אל תוך המחנה הימין ברגע האחרון, ואז נמצא אולי בית נוח דווקא אצל גדעון סער, כי הוא לא רוצה את הברדק. ומי זה הברדק מבחינת של גדעון סער? בוא נראה. זה לא הליכוד. בוא נראה. קדימה. תמיד היה לי חלום להגיד בוא נראה. יש שני סוגים של מניאק. זה מניאק שיושב, מעלה גירה כמו חזיר. את אומרת שאני אמרתי פייק ניוז? לא. בקשר למישהו, זה לא היה ברור מספיק. הראיתי לו את הדרך החוצה. זה השום מניאק. רגעת הדבילים שפגשתי. אני כדי לעשות סוף לממשלת הברדק, צריך תקווה חדשה. בואו איתנו. טוב. וואו, כמה שאלות יש לי לסרטון הזה. לעשות סוף לממשלת הברדק, גם לי יש הרבה שאלות. מה, שוט, מה השאלה? קודם כל, למה יפעת שאשא ביטון ולא שאלה טובה. הבחירה הייתה פה בשאשא, מבחינתה מאוד מדויקת, למרות שהיא מבחינתי לא עשתה את העבודה, היא הורידה את הסרטון. אם הסרטון היה לו איזשהו טמפו, אז סיפינו לאיזה משהו כזה יותר עם עוצמה, היא דווקא הייתה נראית מאוד יחסית. אולי היא רוצה להראות הממלכתיות בניגודיות. רגע, שנייה, נכון. בדיוק, בנקודה הזאת, אבל לא מספיק. Mm-hmm. בתיאטרליות שבנו את, את הקונספט הזה, היא לא גילמה את זה טוב, אבל היא סמל. מה היא סמל מבחינתו של גדעון סער? היא סמל שהיא לא, נקרא לזה, אוסנת מרק. אוסנת מרק, זו הצעקנית, זו שאתם רוצים לראות אותה, זאת לא אני. אבל היא מזרחית. אופה. אבל היא מזרחית. זהו, רציתי לקחת אותך לשם. רציתי לקחת אותך לשם. ובוא נשים אותו פה, הוא תמיד קיים בחברה הישראלית. היה לו אמירה כזאת, נכון? לא, אני אגיד לך, אני רציתי לקחת אותך לשם, כי להערכתי, הבחירה בשאשא ביטון, ברור. אנחנו שם. ברור. הבחירה בשאשא ביטון זה נטו להראות את המזרחי מול המזרחי. זאת עליה תאנה. לפחות בסרטון הזה, ככה אני מעריכה, ככה אני רואה. לא צריך לו, זה לא הסרטון הזה. הבחירה בשאשא ביטון. היא לא בחירה שמביאה בהכרח מנדטים, אני כופר בזה. אני חושב שאם היא הייתה רצה לבד ואפשר לנסות את זה, היא הייתה אורלי לוי 2, מתחילה בשמונה מנדטים, 4, 2, 2.5, 0, 0 נקודה משהו, ואז חוברת למישהו. אגב, כמה היית מנקד את הסרטון הזה? סרטון טוב? לא, אני רוצה להסביר מה הסרטונים האלו מבקשים, וצריך לראות אותם ממכלול, כי הם חלק מפרק אחד, מה שנקרא, הם צ'פטר בתוך סדרה עלילתית כמעט כמו של... לצורך העניין סדרות שעושים אותם בטלוויזיה. אנחנו בעונה הרביעית בהכרח של ה... משהו מהעולמות האלו של טרנטינו. הצבעים והמוזיקה. אחד, הם רוצים לצייח במבחינת ציון, את מירי רגב, את הזוהרים, את האמסלמים, ואת כל מה שלכאורה, לכאורה, הוא לא ממלכתי בליכוד. מה זה לא ממלכתי? מה זה ממלכתי בכלל? אולי זה העם, אבל זה... לא, לא משנה, בדיוק זה. הם אומרים, אנחנו הנסיכים, סליחה, אפשר להגיד את זה פה בטלוויזיה, הנסיכים הלבנים, אנחנו, אתם זוכרים את מרידור שראיתם בעובדה? וכאלו אנחנו. אבל עם טוויסט, שאשא ביטון. אבל לא, והטוויסט שלנו זה דוקטור שאשא ביטון. ולא רק שהיא דוקטור, גם אף אחד לא יוכל להגיד מה היא ואיך היא, וגם כששואלים אותה מה התפיסות ה... נקרא לזה סמי מעמדיות, הדתיות שלה, חברתיות, היא תמיד מאוד מאורפלת, ומהבחינה הזו, היא מנסה בעצם להיות עליה התאנה, שגדעון סער יוכל להגיד, קיר הברזל עכשיו שלו. עכשיו אני אספר לכם משהו. ראיינתי היום את אלקין ברדיו, בשידור ברדיו, ושאלתי אותו על העניין הזה, כי עוד פעם הוא הזכיר מיקי זוהר, ואמרתי לו, יש פה, אתה יודע, יש פה טענות לניחוח הדתי. והוא מיד התנגד לדבר הזה, והוא אמר, שום נידו, הניחוח הדתי, זה לא מכבד אפילו את עדות המזרח וכו' וכו'. יש לנו את שאשא ביטון, ושר חצי בוחרי וכו'. הוא נותן ציונים. כן, אבל הם לא סתם מכוונים, ואני תמיד אזכיר את המאמר של יוסי ורטר מלפני חודש, בהארץ, תמיד אני אזכיר. לקחת אותו ממש קשה, יוסי ורטר. לא, כי אני מאמינה ש... איזה מין המאמרים שלו? אז הוא כתב באחד המאמרים, רוצים להקים, גדעון סער רוצה להקים ליכוד, עוד לפני שאלקין... בלי זוהר, בלי מיקי... בלי תופעות, כמו רגל וזוהר. זה היה הפרומו של זה, זה הפרומו. עכשיו, אני... אני מאמינה שאותם פרשנים, משמאל מימין, מתכתבים עם פוליטיקאים שמתדרכים אותם, והכל בסדר, מותר לתדרך, אבל זה לא בא משמיים, ואז אנחנו רואים את הקמפיין, והכל מתחבר אחד פלוס אחד. כן, תמשיך. אז רק בהקשר הזה, למה הוא הולך למקום הזה? הוא הולך בגלל שהוא עשה כבר למעלה מ-4, 6, 5 קבוצות מיקוד. קבוצות מיקוד עולות גם הרבה יותר כסף מעוד סקר אינטרנטי. ופוגשים את האנשים, היום עושים את זה יותר בזום, לפעמים יש בזה גם יתרונות, חסרונות. והם זיהו דבר אחד. מי האנשים שלצורך העניין סו-קולד לא מתחברים לליכוד במעטפת השלישית שלו, לא בבייס ולא בגרעין השני, בגרעין השלישי. ואז הוא אומר לעצמו, רגע, מה אתה, איך אתה מגדיר את עצמך? הוא אומר לעצמו, איפה אתה גר? מי אתה? אז הוא בעצם מה הוא מזהם?
אני גר בתל אביב, אני בפריפריה התל אביבית, ומה אתה חושב על... ומאיפה עלית ומה שמשפחתך, בלי להגיד לו הרבה. ואז הוא מבין, ומה מעצבן אותך בליכוד? ואז הוא אומר לו, עמיקי זוהרים, אוסנת מרקי מעצבנים אותי. למה הם מעצבנים אותך? לא, אני לא אוהב את ההתנהגות הלא ממלכתית. עכשיו, מה זה לא ממלכתי? זאת מכבסת מילים, בוא צריך להודות על המילים. זאת מכבסת מילים, לבוא ולהגיד, אנחנו לא אוהבים אתכם. מי זה אתכם? איך שאתם נראים, איך שאתם מדברים, ומאיפה שאתם באים, ואת מה שאתם מייצגים. טוב, אני, אבל זה, זה מרתק, אבל השדה... אני רוצה להספיק עוד מפלגה היום, כן. יש עוד מפלגות כן, היום? כן, יש מפלגה אחת, שזה גם מתכתב מאוד עם השיח שלנו בהם בתוכנית, כל הסיפור עם החברה החרדית ואיך נוהגים כלפיה. בואו נראה את ה, מה שמרץ העלו, מפלגת מרץ. תקשיב, זה מזעזע, מסוכן לבריאות הציבור. תראו, זאת... זאת זה מזעזע. זה אחד הדברים, תראו, מרץ... מאוד ברור, היום אני יכול לדבר, אני יכול לדבר על מרץ, כי אני לא עושה את מרץ, אבל מרץ עושים כבר במשך כמעט, נקרא לזה, 5 שנים או כמעט 7 שנים מובילים את הקו, תמיד הם מובילו, אבל עכשיו בקצורה הרבה יותר קיצונית ומובקת, כי גם החברה ש... והבוחרים שלהם זזו, קו אנטי-חרדי, אבל כמעט גובל בשנאה, שלא נאמר, נאמר באנטישמיות. זו מבחינתי קרסה אנטישמית, שאם היינו אומרים אותה היום במדינה, עכשיו לצורך העניין, אם הייתה יוצאת כזאת עכשיו ב... בלונדון, או באחד בברוקלין, והיה זה רק למעלה, נכתב באנגלית, מסוכן לבריאות הציבור, וואו, כולם היו כאן, תחליפו את זה כמה בבקשה. כמה מנדטים חרדים... ירה, איך... עכשיו אם הייתי קמפיין בצד השני של שס, כן. או לחילופין של אגודה, מה שהייתי עושה זה עכשיו, לוקח את המודעה הזאת, מחליף אותה לאנגלית ואומר, התפרסם, ומפרסם את המודעה כן. הזאת. או חלילה, איזה... חלילה, לשים מיעוט ערבי, או חלילה, חלילה, היינו... ביתנו. היה רעש גדול על הדבר. גם ישראל ביתנו עשו לו מזמן סרטון עכשיו, בדיוק כזה. כן. ש... אבל אתה יודע למה הם מרגישים שהם יכולים לעשות את זה? כמה מנדטים אנטי-חרדים יש בישראל? לא. יפה, יש. למה הם עושים את זה? קודם כל, כי יש, וחבל, מי שלא מכיר את ישראל הראשונה, מוטב שיכיר אותה. ישראל הראשונה, על, נקרא לזה, בחלק היותר הבייס שלה, הוא אנטי-חרדי, כמעט קיצוני, ברמה שמבחינתם, אם אפשר היה לשלול אזרחותם של אנשים או זכויות אלמנטריות אפילו, אני כבר שמעתי אנשים, אל תחסנו אותם. אני שמעתי כבר אנשים שאומרים, תיקחו מהם, תיקחו מהם את זכויותיהם. את זכויותיהם. הם מוכנים ללכת עד הקצה כדי למנוע את הדבר. מאיר סוויסה, תודה רבה, היה מרתק. כל שבוע נהיה פה ננתח מפלגה אחרת. יש מספיק מפלגות גם. יש מספיק. ולא דיברנו ירה על המתלבטים, שהם הדבר העיקרי. שבוע הבא נפתח את זה. הם הקהל שיושב פה באוויר. זה מרתק. והם מכירים את הבחירות תמיד. שבוע הבא נפתח את זה. מחר תהיה לנו פינת טיק טוק. חכו, חכו, מה מחכה לכם. יונתן דובוב, תודה רבה. תודה רבה לך. שהתארחת אצלנו. עד כאן. נהיה כאן גם מחר בשעה 16:00. תודה שהייתם איתנו.